הבנות, מה נשמע? הרבה שואלות אותי, מה את שותה? מים מינרליים או מים מקוניאליים? איך את מגיעה לגוון הזה, מורן? מאיפה את מציגה את המיסקוקוס? יש איזה מכס, זה נכנס בטרולי? יש לך מגב תואם לאיזה, מורן? שואלות אותי מלא, את דוגלת בללכת לאותה שיננית או שאת משנה? שיננית? אם אחת מחלקת 280 ל-4, כמה זה יוצא לך עם שארית או בלי שארית, מורן? כמה יצא ביתר נגד בני ריינה? מלא שואלות אותי. קרה לך פעם, מורן, שהוספת תוסף לדלק ונהיה לך דלקת בתוספתה? שואלים אותי גם, איפה אתה עושה ביפי על כביש הערבה? נגיד אילת רחוקה, אין תחנת דלק. איפה את עושה, מורן? איפה את עושה? איך את שומרת על אור הפנים, על אור הידיים, על אור הטוב? איך את שומרת? איזה אי היית לוקחת איתך לספר בודד, מורן? אם היית צריכה לבחור בין הבוספורוס לדרדנלים, מה היית בוחרת, מורן? מה 3 ספרות האחרונות של כרטיס אשראי שלך? מה המספר שבעלך? תעשו סאבסקרייב, תעשו שייר, תעשו ותכנסו לזה, תעשו לי לייק.